הנני מקים את אוהל החוקה בשטח חסינות הכנסת. ביקשתי ממשמר הכנסת לתת לי הבטחה מעיריית ירושלים, שכבר פירקה והחרימה כמה מהלים מקודם. זה היתד האחרון של האוהל שלי ושל המזרון שלי. האוהל הזה הייתי באור כסדים ובדרך של אברהם אבינו, בעיקר בטורקיה, גבול סוריה ועיראק. הנה אני מברך על הקמת אוהל החוקה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, על תקיעת יתד נאמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהחיינו וקיימנו והיינו בזמן הזה. אני מקים את אוהל החוקה כדי לקרוא לחברי כנסת ולעם לתמוך בקביעת חוקה לישראל, חוקה למען הפרט והכלל. אני ביקשתי רישיון מאת משטרת ישראל וניתן לי. אני ביקשתי רישיון מאת משמר הכנסת, מאת יושב ראש הכנסת, וניתן לי. אני מתכוון להיות פה עד 15 ליוני 2021 בהתמודדות לנשיא ה-11 למדינת ישראל. בהצלחה.